בחגיגיות ובלבן את ילדי כיתות א'. אז ילדי כיתות א' החמודים, מקסימים, הגעתם למקום הכי מקסים בכפר סבא, ואני מאחלת לכם שתהיה לכם שנה טובה ורגועה לכולנו, ואנחנו נתחיל מיד בטקס. שימו לב, כדי שנוכל להתחיל בטקס, מי ששומע אותי שירים רגע שודד? נהדר. כדי שנוכל להתחיל בטקס, צריך להיות פה שקט מוחלט. כמעט כמו עכשיו, בואו נשתדל טיפה יותר. אלופים. אז אנחנו מתחילים, ובהצלחה. בוקר טוב לכל משפחת החיים שלנו, התלמידים הוותיקים, למנהלת בית החינוך גברת דנה נזירי ולכל הצוות המסור. בוקר טוב להורים שהצטרפו אלינו ביום חגיגי זה, וכמובן לתלמידים החדשים בבית החינוך ולתלמידים כיתות א'. אנו שמחים להכריז על פתיחת שנת הלימודים תשפ"ה. היום אנו מקדמים בברכה אתכם, תלמידי כיתה א', על הצטרפותכם אלינו, כי בית החינוך שלנו הוא גם בית וגם משפחה. קבלו בשמחה ובמחיאות כפיים את תלמידי כיתה א' 1 והמחנכת קוטי. את תלמידי כיתה א' 3 ומחנכות רוני ומיכל. את תלמידי כיתה א' 4 המחנכת ניצן.